מהם השלבים שכל זוג בעולם עובר? השלב הראשון הוא שלב ההתאהבות. הגבר חדור מטרה לעשות את האישה המאושרת. השלב השני הוא שלב ההתפכחות. שלב ההתאהבות הסתיים והגבר חוזר לטבע הגברי, הישרדותי, מחוספס ומופנם רגשית. מה המשותף לשני השלבים הראשונים? שהם לא בשליטתך. אלו תהליכים טבעיים שקורים לכל הזוגות. ההבדל היחידי בין הזוגות הוא רק בטיימינג, אבל כולם עוברים אותם, את לא יכולה לשנות את זה. אבל החדשות הטובות הן שזה לא מה שיקבע אם תהיי מאושרת בזוגיות. מה שיקבע את החוויה הזוגית שלך זה מה תעשו ביום שאחרי ההתפכחות. אם תישארי עם גבר מחוספס וסגור רגשית, את צפויה לחוות מעגל טלטלות רגשיות אינסופי של רגעים טובים ורגעים שליליים, עם ויכוחים ומריבות שמשאירות צלקות ושוחקות את הקשר ביניכם. אבל אם תצליחי לפתוח אותו רגשית, תוכלי ליהנות מקשר חם עם גבר מעניק ואוהב. רוצה לדעת איך גורמים לגבר להיפתח רגשית? תעקבי ותגלי.